שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק באורך, האורך המובנה של מערכת מודל וסרגל התוספים החדש. הוספנו כפתור חדש בשם הקלטת סרטון. כפתור מאפשר לנו להקליט סרטון וידאו קצר, 20 שניות, מתוך המצלמת וידאו שמחוברת למחשב. שימו לב, אתם יכולים לראות אותי. מתחיל בתהליך ההקלטה. כפתור הקלטה מתחיל את התהליך. כפתור סיום מסיים אותו. אני לוחץ על כפתור ההקלטה ומתחיל להקליט את עצמי. וכעת כפתור הסיום לסיים את ההקלטה. שימו לב לשורת המצב שמראה לנו כמה זמן הוקלט, באיזה מצב אנחנו נמצאים, מקליטים, מסיימים הקלטה. צפייה מאפשרת צפייה כמובן בסרטון, הצירה עוצרת אותו. בסיום ההקלטה, קליקו על הכפתור שמירה כדי לשמור את הסרטון הקצר במערכת מודל. כמו שאתם יכולים לראות, הסרטון כעת מועתק מהמחשב המקומי שלכם למערכת מודל. הסרטון נשמר בקורס תחת תיקייה מיוחדת עבור כל תלמיד. יפה, הסתיימה העלאה, העתקה של הסרטון. לסיום נלחץ על סגירת חלון. הווידאו כעת משובץ בדף, לא ניתן לראות אותו ברגעים אלו. אם נעבור למצב HTML נוכל לראות את הווידאו מתחת לפני השטח. בואו נסיים את התצוגה הזו. שימו לב, אני נותן כותרת להודעה בקבוצת הדיון ושולח את ההודעה לקבוצת הדיון. כדי לראות את הווידאו נקליק שוב על ההודעה. שימו לב, כעת הווידאו מוצג ומשובץ בתוך ההודעה. כמובן שאפשר להקליט וידאו בכל רכיב במערכת מודל. גם מרצים או מורים יכולים להקליט, גם תלמידים וסטודנטים. הווידאו הם נשמרים בקורס ומגובים ביחד עם הקורס מעת לעת. בברכה ובהצלחה לכולם.